אחים ואחיות יקרים, ערב שבת שלום, פרשת שבוע, פרשת במדבר. אנחנו נמצאים סמוך ונראה לחג השבועות. כל אחד מאיתנו צריך לדעת שחג השבועות זה לא עוד חג, אלא זה החג. כמו שאומר הפסוק, שמע ישראל, היום הזה נהיית לעם לאדוני אלוהיך. על ידי מה נהיינו לעם? על ידי התורה. אין עם ישראל ומה אלא בתורותיה, אומר רב סעדיה גאון. תורותיה שני תורות, תורה שבכתב ותורה שבעל פה. זה העיקר העיקרים שלנו, וזה מה שכתוב פרשת שבוע במדבר סיני, שאו את ראש. מה זה שאו את ראש? שצריך להרים את הראש של עם ישראל ולהגביה להם את הראש, שיבינו מה מעלתם, גדולתם וחשיבותם אצל מי שאמר והיה העולם. אנחנו עם הנצח, אנחנו בניו של מקום, בני בכורי ישראל, אבל כל זה ודאי על ידי התורה הקדושה. ששומרים על התורה, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. רש"י אומר את ממלכת כהנים, שרים, כל יהודי זה שר לפני המלך. בעלתנו של כל אחד מאיתנו, אפילו מי שחושב שהוא קטן, אין דבר כזה. כולם חשובים אצל מי שאמר והיה העולם. וצריכים להתחזק בלימוד התורה הקדושה, בקיום המצוות. ועל בזה שלומדים הלכה, אז יודעים לקיים את המצוות נכון, כי אין בורי רחת ולעם ארץ חסיד. חג שבועות, נכון, יש מנהג לאכול מאכלי גבינה, מנהג חשוב, אבל חג שבועות זה לא חג הגבינות. חג שבועות זה חג התורה. וצריכים להתחזק בלימוד התורה, וכל מי שהולך לבית הכנסת, יושב ולומד כל הלילה, שישב באמת וילמד, ולא ידבר דברים בטלים, ולא יצא לחוץ לדבר, ולבזבז את זמנו. כי כל המעלה של הלילה הזה היא לשבת ולעגות ולעסוק לעסוק בתורה, בתיקון שתיקן רבנו הארי, מעלתו גדולה ועצומה. לכן, ועל זה אנחנו מגינים על עם ישראל. אין הגנה גדולה מהתורה שלנו. כי תורה אגונה מגנה ועצו למצלה. ומה אנחנו צריכים בתקופה הזאת יותר מהגנה ושמירה לחיילים שלנו, על האזרחים, על כולם. מי לא צריך הגנה? הצפון והדרום, המרכז, אין מקום היום שהוא בטוח. הביטחון שלנו זה ביטחוני, בצורי, זה אוצרי, אומר הסטייפלה. זה הביטחון שלנו על ידי התורה הקדושה. נלמד תורה, נתחזק, נמלא את החג הזה בתורה ויראת שמיים. זכות התורה יגן עלינו ועל כל ישראל. שבת, שלום וברך.